אוקיי, בואו עכשיו אנחנו ניפגש עם מנכ"ל עיריית בית שמש, בשביל לשמוע איך זה נראה הפרויקט הזה מהעיניים של מנכ"ל העירייה, של דמות העירייה, דמות בעירייה. נשמע איך אנחנו צריכים לדבר עם מנהל קהילתי או עם אנשים מהעירייה כדי להבין מה הצרכים שלהם. ונשמע אחרי זה את הדברים של ראשת עיריית בית שמש כדי להבין איך זה מהכיוון שלה. בואו נשמע אותו. טוב, אנחנו נמצאים פה בהכשרה בבית שמש, ונמצא איתנו מנכ"ל העירייה, שעיריית בית שמש לקחה חלק מאוד פעיל במהלך הזה, עוזרת מאוד ממש בכל הרמות כדי לדחוף את המהלך, ורציתי פשוט לכם הרכזים לשמוע מבעל הרשות, כן, מנכ"ל העירייה, איך זה נראה מהצד של העירייה, כדי לתת לכם את הרעיון, כאילו מה תוכלו, כשאתם ניגשים אל המנהלים הקהילתיים או לעיריות במקומות שלכם, אז להבין איך זה נראה מהצד שלהם. טוב, אז מאז שמחת תורה, בעצם נושא הביטחון הפך להיות בראש סדר העדיפויות של כולנו. יש תחושת חוסר ביטחון מאוד עמוקה אצל התושבים, והעירייה כגוף שאחראי לתת מענה לכלל הצרכים של התושבים, הנושא הזה שאולי לא תמיד היה בראש סדר העדיפויות שלנו, עכשיו קיבל מענה, קיבל דחיפות מאוד מאוד גדולה. בעצם אחת התפיסות המרכזיות של עיר זה ככל שהתושבים יותר מעורבים ויותר נוכחים ויותר משמעותיים והקשר איתם הוא יותר טוב, ככה היכולת שלנו להבין את הצרכים ולהבין את השטח הוא מאוד מאוד משתפר. באירועי חירום הדבר הזה מקבל משנה תוקף. באירועי חירום השאלה תוך כמה זמן הרשות המקומית מסוגלת לקבל תמונת מצב, היא תלויה לרוב בשאלה האם היה תושב מעורב, מיומן, שיודע להגיד ולשקף לרשות מה המצב. היה פה נפילה של טיל, הוא יודע להתקשר באופן סדור, לא לצעוק, לא להיבהל, הוא עבר איזושהי הכשרה, והחשיבות של זה מבחינתנו היא אינסופית. חוץ מהדבר הזה, רשות מקומית, בטח אם היא רשות מקומית גדולה, לא יכולה להיות בכל מקום ולא יכולה להיות נוכחת בכל מקום, ומבחינתנו הפרויקט הזה זה להיות העיניים של הרשות המקומית בכל מקום. ברגע שמספר העיניים שלי עלה מ-60 ל-600, אז עכשיו אני יודע איפה להיות, אני יודע איפה לא להיות, אני יודע תוך זמן מאוד קצר לגבש את תמונת המצב ולתת את המענה, ולא לבזבז עכשיו את הכוחות המיומנים, החמושים, הכוחות הרלוונטיים, בלשלוח אותם לקצה אחר של העיר, כשהאירוע בכלל נמצא בקצה השני שלה. מבחינתנו הפרויקט הזה שהוא להכשיר הרבה מאוד תושבים, אכפתיים, מסורים, לתת להם את הכלים המקצועיים הבסיסיים ולהפוך אותם לעיניים של העירייה, הוא משרת שתי מטרות. אחד, הוא מגביר את תחושת הביטחון של התושבים. גם שהתושבים שמתנדבים, זה נותן להם את היכולת לבוא לידי ביטוי, זה נותן להם מוצא, זה הופך אותם לאקטיביים. אחד הדברים שהכי קשים לאנשים במצב הזה, זה הפסיביות. לשבת בלילה מול החדשות, אנשים יש להם תחושה חזקה, אנחנו רוצים לעשות משהו. וזה נותן להם את המענה והופך את התושב לאקטיבי. והדבר השני, זה נותן לי שליטה ואחיזה הרבה יותר טובה במה שקורה בעיר, וככל שהכוח הזה יותר מיומן, גם יכולת להגיב. במבט שלי, אמנם עכשיו הביטחון הפח"עי הוא בראש סדר העדיפויות, אבל מבחינתי כרשות גם לאתר את הנערה במצוקה שנמצאת ב-12 בלילה בפינת הרחוב וצריכה שמישהו ייגש אליה ולהפעיל את העובד סוציאלי או את דר הרחוב או את הילד שהלך לאיבוד או את הקשיש הדמנטי שפתאום מוצאים אותו, זה חלק מחוסן של חברה, זה חלק מיכולת של חברה להיות מעורבת, חלק מיכולת של רחוב להיות בטוח, חלק מתחושה שאני יכול לתת לאנשים שהמרחב הציבורי הוא בטוח, וככל שיש יותר תושבים שלוקחים אחריות, מסתובבים, מזוהים, וזה משפר, אני מקווה, משפר מאוד מאוד משמעותי את היכולת שלנו לתת את תחושת ביטחון הזאת שכל כך חסרה לתושבים. אוקיי, וגם בדיוק בזמן, בסוף. וגם בעצם שיש עכשיו כל מיני חמושים ספורדיים שמסתובבים אולי, ושפתאום עכשיו יש איזשהו רשת שמאחדת את כל אחד הדברים שהדיג אותנו, וגם ראינו לצערנו מקרים כאלה בארץ, זה באמת אנשים עם נשק, לא מיומנים תמיד, עם יותר מדי מוטיבציה. נשק בסוף זה דבר מסוכן, ואם מישהו זיהה בטעות מישהו וירה בו, לא יעזור אחר כך הכוונות הטובות. רק הקדוש ברוך הוא מצרף כוונות טובות למעשה, אנחנו בסוף בוחנים מעשים. ובעצם הפחד הזה שנוצר בציבור והישראל מתחמשת וחלוקת הנשקים לכל מקום, אותי באופן אישי מאוד מדאיגה, לצד ההבנה שאין מנוס מזה, לצד ההבנה, ולכן ה-12 כדורים או 50 כדור שאתה יורה במטווח לא מכשירים אותך.
הם לא באמת גורמים לך להבין מה מותר ומה אסור, והם לא נותנים לך את הביטחון בנשק, ולכן ההכשרה הזאת וההכשרות הקומות של גביהם, איך להשתמש בנשק, מתי להשתמש בנשק, איך להחשיד בן אדם, מה סימנים מזהים, ולהכניס את כל הדבר הזה מתחת קורת גג אחת, לי זה נותן מענה מאוד... מול רכז שעובד עם הרשות, זאת אומרת, לתכלל את כולם ביחד. ברגע שאני יכול להכניס את כולם לקורת גג אחת, כל יוזמה שמגיעה אליי, אני אומר להם, מצוין, אני שמח שאתם יוזמים, בואו, תתחברו לרכז, ואז אני לא צריך להדוף כל הזמן את האנשים, אלא אני נותן להם מוצא. בסוף זה אנשים טובים, חמושים, שרוצים להתנדב, אני רק צריך לוודא שהם לא מתחילים להילחם אחד בשני, החמוש הזה שלא זיהה את החמוש השני, והיכולת לשתף פעולה ולייצר נהלים ותהליכי עבודה מסודרים, לי זה מייצר הרבה מאוד שקט, כי אני יודע שיש פה גוף שהוא גוף ממלכתי, מסודר, שעובד עם נהלים, שעובד עם ביטוח, וזה נותן הרבה מאוד שקט, אני מפנה את כל מאמצי ההתנדבות האלה, יחד עם אגף הביטחון אצלנו, ויחד עם אגף קהילה, ואת כולם אני מפנה לקורת גג אחת, יש לי, זאת אומרת, בערך המוסף שהרכז מביא לרשות, זה יכולת לתכלל את האירוע ולהכניס אותו לתוך תהליך עבודה מסודר. יופי. יישר כוח גדול. יופי, תודה, ושיהיה לכולנו בהצלחה, ורק בשורות טובות. אמן, אמן. שלא נזדקק. אנחנו נצליח לייצר ביטחון גדול יותר. אני אף פעם לא יכולה להבטיח ביטחון של 100%, בשביל זה אנחנו גם צריכים תפילה לקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו, בחוויה שלי, צריכים לעשות 100% השתדלות, לדעת שעשינו את המיטב כדי לייצר ביטחון אמיתי. הדבר השני שהוא בעיניי מהותי וחשוב, אני בעצם אומרת, אני אומרת את זה בהרבה נושאים, בעצם אני רואה בתושבים שלנו שותפים אמיתיים, אתם לא לקוחות, אתם שותפים אמיתיים למרחב הציבורי של העיר הזו, לאווירת הביטחון שלה. היום אנחנו מדברים על ביטחון מחשש שלנו מאירוע פח"ע, אבל אנחנו גם יכולים למצוא את עצמנו באירוע של ונדליזם, באירוע של הטרדות ועוד כל מיני. ככל שיש בעיניי יותר אנשים שאומרים, המרחב הציבורי חשוב לנו, אנחנו מרגישים חלק מהמקום הזה, ואנחנו לוקחים עליו אחריות, העיר הזאת תהיה יותר בטוחה. אתם הקבוצה הראשונה שמוקמת, יקומו במהלך השבועיים הקרובים עוד קבוצות, גם ברמה א'-ה', גם בעיר הוותיקה, גם בגבעת שרת, גם ברמת אברהם. בתפיסה שלנו המרחבית, אנחנו רוצים לראות בכל שכונה את התושבים שגרים שם, שאכפת להם. לא נמצא פה אף אחד שחייבנו אותו. אין פה אף אחד שלא הייתה לו ברירה, והוא יושב פה בכוח. כל מי שנמצא פה, הוא בעצם יצא מהבית, ואמר לעצמו ולאשתו ולילדיו, אני גר במקום הזה, אכפת לי מהמקום הזה, המקום הזה חשוב לי, אני מוכן לתת מעצמי, כי אני רוצה לחיות במקום מוגן ובטוח. זה בעצם הטקסט שאמרתם לעצמכם לפני שיצאתם מהבית, ועם הטקסט הזה אנחנו מנהלים את השיח הזה. אנחנו בעצם יוצאים למסע יחד איתכם. אנחנו נבנה, ואני בכוונה חשוב לי להגיד את זה, אנחנו נבנה את המודל יחד איתכם. מצד אחד אני יודעת מה אנחנו צריכים, צריכים אנשים נחושים, אכפתיים, אחראים, אמינים. אני צריכה שכשתושב יראה אתכם מקום הוא ירגיש בטוח, הוא יגיד, רגע, קורה פה משהו שאני יכול לסמוך עליו. ומצד שני, זה מודל שאנחנו נבנה אותו בהתאמה לשכונה, לסביבה, לחיבור עם המשטרה, לחיבור עם אגף קהילה שלנו. נבנה את זה ביחד שזה יתאים לסיפור הזה. ודווקא בגלל שאתם שותפים בהקמה, מצד אחד יש בזה משהו מפחיד, כי אין פה את הלצאת, מצד שני, יש לכם יכולת אמיתית להשפיע על איך הדבר הזה ייראה באופן אמיתי ומשמעותי וטוב. ואני רוצה להגיד שאני מרגישה זכות גדולה לשבת בחדר של אנשים שאומרים, אני רוצה לתרום למען כלל ישראל. אני לא רואה שום דבר כמובן מאליו, וכשבן אדם בא ואומר, אני מוכן לצאת ולתרום ולהשקיע ולתת זמן, זה בעיניי עוצמה מאוד גדולה, ואני רוצה להגיד לכם תודה מראש על עצם המחשבה ועצם הבחירה להיות חלק מהתהליך הזה, ותדמיינו בעיני מוכרחיים, מעגל כזה שנמצא בעוד כמה שכונות, יש פה כבר ציבור שלם, תושב העיר בית שמש, שאומר, אנחנו לוקחים אחריות ואכפת לנו, ואנחנו רוצים להיות חלק מסיפור גדול, ואנחנו רוצים להשפיע על איך נראית העיר הזו, ועל האופי שלה, ועל הדמות שלה, ועל הביטחון שלה. יש פה אמירה מאוד מאוד משמעותית, ואנחנו נלווה את זה צעד בצעד. אני חושבת שזה מהלך מהחשובים ביותר שקרו בעיר הזו. אני אגיד ממש בעדינות, לי יש טלטלה מאוד גדולה מהמלחמה הזו. היום נפלתי בלשוני, כשאמרתי יש משהו אחד טוב שקרה לי במלחמה הזאת, זה הדבר הזה. העובדה שראינו
שבטווח כל כך קצר, כל כך הרבה אנשים נרשמו, זה מבחינתי בשורה מאוד מאוד גדולה בתוך התהליך הזה, שציין אותו. ואני בוחרת לשתף את זה פה, כי אני מרגישה שבתוך הכאוס הגדול שאנחנו נמצאים בו ב-31 יום האלה, משהו במה שקרה לנו בתהליך הזה שהחמאס עשה לנו, אני יודעת שזה לא היה בהגדרת כוונות המשימה, אבל משהו שהוא עשה לנו זה איזושהי תזכורת לאחדות גורל שיש לנו. הוא עשה תזכורת מאוד מאוד חדה ומאוד מאוד ברורה. אנחנו נכנסנו למלחמה הזאת עם הרבה שסע חברתי, עם הרבה ויכוחים, ופעם חשבנו שזה נורא חשוב מי יבחר את שופטי בית המשפט, מי זה מעניין. ושמאל וימין וחרדים וחילונים, ובעצם החמאס אמר לכם, זה לא מעניין, זה פשוט לא חשוב. אתם עם אחד, אתם משפחה אחת, קחו אחריות על הגורל שלכם, תבנו זהות שלכם עצמכם, זה מה שהוא אמר לנו. ואני מסתובבת עם האמירה הזאת שחמאס אמר יום יום, באמת במחשבות איך אנחנו מייצרים את הדבר הזה. ואני אגיד שהמון שנים, לפני שהייתי ראש עיר, הייתי מורה לתנ"ך ולמתמטיקה, והמון שנים כשלימדנו את עקדת יצחק, אני שאלתי את עצמי, מה הסיפור הזה? הוא לא נורמלי אברהם אבינו, באמת, באמת, מי לוקח בן לעקוד אותו? והחודש הזה מזכיר לי שאנחנו כמעט כולנו, ברמה זו או אחרת, עושים את מעשה אברהם אבינו. בואו נגיד את האמת, כל אחד בדרכו שלו, אנחנו חלק ממה שאברהם אבינו עושה, פשוט אצל אברהם זה הצליח, וזה היה רק נס, והסיפור נגמר בסיפור טוב שאנחנו מדברים עליו עכשיו. אצל חלק מהמשפחות שלנו זה נגמר רע מאוד, ועל החלק הגדול אנחנו בתפילה גדולה שהנס יצליח. אבל זה בעצם החוזה הבלתי כתוב שלנו שהתחיל עם אברהם אבינו בהבנה שאנחנו עם אחד, בטלטלה שאנחנו קיבלנו, וזו מבחינתי המוטיבציה למעגל הזה. המוטיבציה למעגל הזה היא בעצם איזו אמירה מאוד גדולה, קודם כל שיש לנו אחדות גורל, ושיש לנו עבר משותף, ויש לנו הווה משותף, ובעזרת השם שיהיה לנו גם עתיד משותף. שאנחנו חיים ביחד בארץ הזו, אנחנו חיים ביחד בעיר הזו, אנחנו חיים ביחד בשכונה הזו, ויש לנו עניין לשמר את הביחד הזה. במובן הכי עמוק והכי אמיתי, וכשאני אומרת לשמר, ואנחנו אומרים שומרים על הבית, כי אני באמת רוצה שנשמור על הבית. האירוע האחרון בעצם מלמד שאנחנו לא יכולים לרגע לשחרר אחריות מהשמירה הזאת, היומיומית שעה-שעה. אני חושבת שהמכה שקיבלנו, שעשתה טלטלה לכולנו, גם ברמה האמונית והרגשית והפוליטית והחברתית, היא גם איזו טלטלה בהבנה שלנו, בלקיחת אחריות שלנו על החיים שלנו כאן. בסוף, אנחנו רוצים לשמור על החיים שלנו. ובסוף, כל אחד מהאנשים שבא הנה, יש לו בעין את אשתו, אחותו, הילדים שלו, הנכדים שלו, סבים וסבתות, שכנים, חברים מהבית כנסת, ושאלות גדולות מה אני עושה ביום פקודה, כדי שכל האנשים שאני מעריך ואוהב ישמרו על חייהם. ואני חייבת לומר שאני מאוד מתרגשת מהפורום. אנחנו יצאנו בפרסום ממש קצר, והבנה שכל מי שנמצא כאן, בלי ששאלתי, אני לא תחקרתי אחד-אחד, אבל כל מי שיצא היום מהבית אחר הצהריים בעצם אמר, אני לוקח אחריות, אכפת לי מהקהילה, אני מוכן לתת מעצמי, אני מוכן להשקיע בזה, אני יודע שאני אשמור על האנשים שאני מכיר ואנשים שאני לא מכיר, אבל אני חלק מסיפור גדול, ואותי זה מאוד מרגש. אותי זה מאוד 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 מרגש לראות את העוצמה הזאת, את הגודל הזה, ובאמת, בלי טיפת קלישאה, כשאומרים עם ישראל חי, מבחינתי, אני מתכוונת למעגל הגדול הזה, לעוצמה הזאת, לאיכות הזו, ואני גם אגיד יותר מזה. בתפיסתי, אני הרווחתי פה עוד דבר. כל אחד מהאנשים שיש לו פה ילדים, כשהילדים שלכם יודעים שאתם פה ואתם יצאתם לקרוא, אז עשיתם עבודה חינוכית מצוינת, בלי קשר למה אמרתם לילדים. אנחנו הרווחנו 2 דורות במכה, כשהם מבינים שלוקחים אחריות על העם, ולוקחים אחריות על החברה, ולוקחים אחריות על התהליך. בסוף, אני מאמינה שאנחנו ננצח. אני בכל ליבי מאמינה שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, ושיש לנו חיילים מצוינים,
ושאנחנו ננצח את המלחמה הזאת. אני מאמינה בזה, זה הסיבה היחידה שאני מצליחה לקום כל בוקר. אבל בתוך הדבר הזה, ברור לי שאנחנו צריכים לעשות מאמץ עליון. לעולם אין תעודת ביטוח. אבל אנחנו צריכים לעשות מאמץ עליון, לדעת שאנחנו עשינו את המיטב. את המיטב, אני אף פעם לא יודעת מאיפה יבוא טיל, מאיפה יבוא מחבל. דרך אגב, גם מאיפה יבוא עבריין. זה לא הכל לאומני, הכל יכול להיות. וככל שיהיו יותר אנשים בעיר הזו, שיש להם עיניים, אוזניים, לב, להגיד, אכפת לי מהמקום הזה. ואני הולך ברחוב, אני יודע להסתכל ואני יודע להגן, מבחינת כולנו זה נכס נקי. והעובדה, וחשוב לי שתדעו, שאתמול היה מפגש כזה ברמת ד' והיום פה, ובעיר הוותיקה, ובמשקפיים, ובגבעה, ואנחנו נייצר מסה גדולה של תושבים שאומרת, אנחנו מאמינים בעם, אנחנו מאמינים באחריות, אנחנו רוצים להיות חלק. זה פשוט מקורף. ואני חושבת שעצם הידיעה של הציבור, כמו שהרבה פעמים אני אומרת, מקלט צריך להיות נקי גם אם לא נשתמש בו, כי זה מייצר לתושב ביטחון, שאם כאשר חלילה הוא יצטרך יש להם ללכת, אז גם פה, עצם הידיעה של הציבור, שיש כזאת קבוצה גדולה, שמסתובבת ונמצאת ונוכחת ורואה, היא כשלעצמה מייצרת ביטחון. הידיעה בנתונים שבהם אנחנו נמצאים היום, בחרדתיות מאוד מאוד גדולה של תושבים, הידיעה כשלעצמה יש לה עוצמה גדולה וכוח מאוד מאוד גדול, ואני מאוד מאמינה בזה. ואני רואה לזה עוצמה גדולה, ומבחינתי אני מרגישה שיש לי שותפים להובלת העיר, שיש פה הרבה מאוד אנשים שאומרים, אכפת לנו מהמקום הזה, ואנחנו רוצים שהמקום הזה יצליח, ואנחנו חלק מהסיפור הזה. ואני רוצה לומר שהרבה מאוד פעמים, כשיש גופים או אנשים שמתחברים, יש המון עיסוק באגו ובמאבקים ובכוח, ואני חושבת שפה קרה לנו משהו מאוד בריא. אגף קהילה של עיריית בית שמש, אגף ביטחון של עיריית בית שמש, השומר החדש, ביחד נוצר פה איזה גוף חדש, ואתם יודעים שאמרתי קודם, הייתי מורה למתמטיקה, במקרה הזה 1 ועוד 1 זה הרבה יותר מ2, וגם פה כל צמד שיסתובב פה 1 ועוד 1 יהיה הרבה יותר מ2, ואנחנו נגדיל את המעגל ונייצר פה איזו שותפות אמת שתיתן ביטחון בעיר. אני בטוחה שככל שאנחנו נייצר מחויבות גדולה יותר של האנשים שנמצאים פה, וככל שכמות האנשים תהיה גדולה יותר, נצליח לייצר ביטחון ביותר פינות של העיר, שזה מרגש אותי מאוד ונותן באמת איזו עוצמה ותחושה טובה. והדבר השני שאני רוצה להגיד, זה אוטומטית ייצר איזה רוגע. זה אוטומטית ייצר רוגע, ברגע שהציבור ידע שזה קורה, זה יעשה משהו טוב. ולכם, לאלה שעדיין לא תושבי בית שמש, אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. חשוב לי להגיד לכם, זה לא משהו שתראו בכל מקום, לא באיכות, לא בכמות, לא בזה, אבל אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. אני מכירה חלק גדול מהאנשים, תוך כדי שדיברתי, הסתכלתי. אחד הדברים שאני לומדת, שככל שאנשים נותנים יותר ועסוקים יותר, הם מוצאים זמן להתנדב בעוד משהו. כי חלק גדול מהאנשים שנמצאים כאן, אני רואה פה את מתנדבי הצהלה, אני רואה חבר'ה מעזרת אחים, אני רואה מידידים, אני רואה מנהלי בתי ספר, אני רואה אנשים שאני יודעת שהם נורא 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 עסוקים, אבל איכשהו הטובים מוצאים זמן להיות עוד יותר טובים, אז גם על זה באופן מיוחד אני רוצה להגיד תודה רבה, ואני מאוד מתרגשת לגור בעיר שזה הציבור שלה. תודה רבה לכם.